שציירנו את הגזרה שאנחנו רוצים למטה, אם זה מתפרים, אם זה למט מתפרים, אם זה גזרת לייקרה, אני פותחת את המחשוף כאן ב5-7 סנטימטר. הולכת לגב, גם פותחת קומו הקדמי או 5 או 7 ומצייר את הסיבוב צוואר מחדש, מודדת כמה יש מפה למרכז, במקרה שלי זה 12 סנטימטר. מכיוון שבאמצע הקפוצ'ון אנחנו מוסיפים רצועה של 6 סנטימטר, כי זה עושה את הצורה של הקפוצ'ון יותר יפה, מ-12 אני מורידה חצי מהרצועה, 3 סנטימטר, נשאר לי 9. התשעה סנטימטרים האלו, אני משתמשת בו, פה. אני שמה פה את הסנטימטר, מודדת 9 סנטימטר, במצב כזה, זה הקו העליון, אני עולה ממנו 2 סנטימטר, ואז מסמנת 9 סנטימטר. זה בעצם החלק שהוא נתפר אחר כך לחלק האחורי ביחד עם 6 סנטימטר הנוספים. אני מודדת מפה לפה חצי מגובה הראש. זאת אומרת, נשמת את הסנטימטר ככה, מודדת מפה לפה. חצי מזה, אני מודדת מפה למעלה. מכאן אני יוצאת 2 סנטימטר ועושה קו מקווקו עד אותו גובה של הראש. אצלי זה 34. וגם בקו מקווקו אני סוגרת למעלה. כאן אני יוצאת החוצה 2 סנטימטר ומחברת את הנקודה הזאת למטה. לכאן, פה הוספתי 2 סנטימטר. מהפינה הזאת אני נכנסת 5 סנטימטר. כאן, פה אני יוצאת 1.5 סנטימטר, פה זה אומר פה באמצע. פה למעלה אני עולה פה באמצע 1 סנטימטר ופה אני יורדת 2 סנטימטר. אלו תחנות. תחנות כדי שאני אוכל לצייר את העיגול של הקפוצ'ון. מפה אני מתחברת לכאן. אחר כך, מפה לפה, יורדת לכאן, וחברתי לפה. זה הוי שלי,
אני יכולה להשאיר את זה ככה, פתוח, ואז כשהוא נופל, אני צריך פה כדי שלא ייפול ממש איזשהו צרוך שמרזיק את זה, כי זה יהיה גם וי, גם פתוח, אז מאוד בקלות ביחד עם הקפוצ'ון יכול ליפול. כעיקרון, הקפוצ'ון שלי הוא יכול להיות את כל החלק הזה, מפה לפה הוא מתחבר לגב, וזה הוא יכול להתחבר פה לבי שלי, וכשזה עליי הוא הולך הצידה. אוקיי? אז לכן זה חשוב שהקפוצ'ון, כדי שהוא יהיה יפה, שהוא יהיה כפול שתיים. זאת אומרת שכשהוא מתקפל הצידה ביחד עם הקפוצ'ון עצמו, יראו את הבד מתחת בדיוק כמו החיצוני. אלא אם כן, זה בד דו צדדי, זאת אומרת שבשתי צדדים הוא אותו דבר, אז אני יכולה רק לעשות פה מסביב כיפול, אלכסון, משהו שמנקה. בנוסף, אמרנו שזה הגב. בנוסף, אנחנו מכינים רצועה של 6 סנטימטר. כמובן, עם סנטימטר נוסף, שהאורך של הרצועה הוא האורך הזה, כי אנחנו הולכים לתפור את הרצועה פה. אז לכן עכשיו אני לוקחת את הסנטימטר, מודדת כמה יש לי, חמישים ושתיים, אז הרצועה שלי היא תהיה ארוכה, עכשיו מפה לפה יש לי 30, עוד 22, אצלם לכם גם איך אני תופרת את זה. ככה יהיה לכם גם את הסרט של הגזרה, וגם איך אני תופרת את זה. עכשיו, דרופי, עשינו את זה מאוד מהר. אין בעיה. פתחנו 5 עד 7 סנטימטרים. פתחתי מ-5 עד 7. עלינו 12 פחות. מדדתי כמה יש לי מפה, 12. מכיוון שפה אני הולכת לחבר רצועה של 6 סנטימטר, וזה חצי גזרה, אז חצי מהרצועה 3, הורדתי מפה. אחרת יהיו לי קיבוצים, יהיה יותר גדול. ואז עשיתי קו שמפה עולה 2 סנטימטר מהקו של הסרגל, עולה 2 סנטימטר, באורך מפה לפה זה 9. 9 + 3 סנטימטר של חצי רצועה זה 12. יתאים בדיוק לסיבוב צוואר אחורי. איך בניתי את החלק העליון? מדדתי מפה לפה. חצי מזה, עליתי מכאן במידה של חצי, של מפה לפה. פה למטה עליתי 2 וגם יצאתי 2 סנטימטר, אוקיי? עליתי 2 ויצאתי 2. אחרי שיצאתי 2 סנטימטר, בזווית ישרה עשיתי קו מקווקו עד למעלה, והזזתי את הקו הזה
בשתי סנטימטר. וחיבתי בחזרה ללמטה, הכל בקו מקווקו, כי עדיין זה לא סופי. חיבתי את הנקודה הזאת לנקודה הזאת. כאן מדדתי 5 סנטימטר. פה יצאתי ב-45 מעלות. פה יצאתי 1.5, ופה עליתי סנטימטר 1, ופה ירדתי 2. אלו תחנות כדי לצייר את החלק האחורי של הקפוצ'ון. הסנטימטר שעלית זה במרכז? בערך במרכז, גם פה בערך במרכז. אז בעצם איפה הבד? כאילו, מה אנחנו גוזרים? זה הקפוצ'ון. דרך הקורבקי? זה חתיכה אחד, וזה עוד חתיכה. כולל המשולש של המחסוף? כן. כי המשולש, הוא מתקפ... כמו הצברון שלנו, הוא מתקפט, את תמייני את זה, שהוא בא פה עם הקפוצ'ון. לכן חשוב שזה יהיה כפול 2, או אם אני, למשל, אני הולכת לתפור עכשיו מהבד הזה, הבד הזה הוא אותו דבר בשתי צדדים, אין לי צורך 2. יש לי רק צורך לעשות פה או קיפול פעמיים, או כאילו אלכסון, או אפילו מסילה ולהעביר סתם שרוך, אם בא לי, ככה לקבל. אז לכל זה מוסיפים עוד סנטימטר תפר מסביב לכל. כן, כי לזה אנחנו הולכים לתפור את הרצועה של 6 סנטימטר. אנחנו גוזרים 2 כאלו, טק, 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 2 כאלו. מה שנשאר זה הסמלה, החולצה, לא משנה איזה גזרה הכנו. תופרים את זה לפה, או בתפירה נקייה, אז אפשר מבפנים, אז אין צורך לאיבוד. והחלק הזה, פלוס הרצועה, אנחנו תופרים פה. כמו בצברונים, נכון? שאנחנו תופרים חלק מזה לכאן. אוקיי? אני פה לענות על עוד שאלות. שרון, יש לך שאלות? הקפוצ'ון עצמו זה 100 כחול. כל זה, זה, זה. מאוד חשוב את התחנות האלו, כן? כי לכל אחד יש תפקיד שונה. זה נתפר לקדמי, זה נתפר לגב, וכל זה נתפר לרצועה, ורצועה וזה ביחד נתפרים פה. לגב. במקרה הזה אני עשיתי סתם חולצת בי, אבל אפשר לשים פה כפתרה, אפשר לשים פה רוכסן, אבל אם זה סמלה למשל, אז... ואפשר לשים, בכיוון שזה מתקפל ככה, ויכול להיות שזה ייפול, צריכים לבדוק, אפשר לשים גם פה סרוך כזה שמחזיק את הכתפיים במקום. במיוחד אם זה בדים כמו פייטים לסמלות ערב, בדים קצת כבדים, אז זה יכול ליפול. ובעצם אנחנו גוזרים פה אמרנו שמתחיל את הגב, גוזרים, וגם פה כמובן גוזרים הכל עד לפה. וזה, זה כאן, זה המרכז פה. לא לשכוח, סנטימטר תפר, סנטימטר תפר, סנטימטר תפר, וגם לזה סנטימטר תפר, סנטימטר תפר, הכל פה מסביב. בסדר?
אוקיי, אני מתחילה בלגזור את הקפוצ'ון 4 פעמים. קיבלתי את הבד לפעמיים, ובעצם אני צריכה פעמיים פה, ופעמיים פה. ובנוסף גם את הרצועה שאני תופרת כאן, גם פעמיים. כדי שיהיה יותר מהיר, אני מקפלת, קיבלתי כבר את הבד לפעמיים, עכשיו אני מקפלת עוד הפעם, ככה אני אגזור כבר 4 שכבות. אני מסדרת ככה שהבד הוא יהיה על חוט ישר, שלא יהיו גלים. גלים פה, שהאמרה על האמרה, ומקפלת את זה ככה לארבע שכבות. לוקחת את הקפוצ'ון, שם אותו פה, סיכות הכל מסביב. אני לא הוספתי סנטימטר תפר על הנייר, רק בגלל שהיה פיתוח בעייתי להוסיף. אז לכן אני אוסיף את זה פה על על הבד. קדימה, זה הקדימה, לא צריך, אבל הכל מסביב כן, כי החלק הזה זה נתפר לחולצה, זה למחשוף אחורי, וזה נתפר לרצועה. מתחילה לגזור מפה, כי יהיה יותר קל. ככה אני אפריד את החלק הזה מהבד, מהיתר הבד, ואני אוכל לסדר את הבד ככה בצורה נוחה. רוב החולצה אני אתפור באוברלוק, כי זה בד גמיש, אז יהיה לי מאוד נוח לתפור באוברלוק. ישר עד למטה. אוקיי. עושה פה פיק שמסמל לי שמכאן מתחיל הסיבוב צוואר אחורי. פלוס כמובן את הרצועה, ופה עוד פיק. אוקיי, שם את זה הצידה, לוקחת, איפה הרצועה? אוקיי, לא משנה. עכשיו, בשביל הקדמי וגב, מכיוון שאין לי תפר באמצע, לא בקדמי ולא בגב, אז אני מקפלת את הבד לחצי וחצי. ככה יהיה לי את הקדמי שלם וגם את הגב שלם. פה ופה. גם בזה חשוב לראות שאנחנו על חוט ישר. איך מודדים את החוט ישר? אנחנו פשוט לוקחים סנטימטר, קודם כל צריכים לבדוק כשפה אין גלים, לסדר ככה שאין גלים, יופי. לוקחים סנטימטר,
ובודקים שהמרחק בין האמרה לפה, גם פה וגם פה, זה שווה. 38 ו... אוקיי, יש הבדל של סנטימטר, אז לכן אני מזיזה את הבד, שיהיה גם 38, יופי, מעולה, בודקת גם פה באמצע, ואני יכולה להניח או את הקדמי או את הגב, לא משנה. לפי המחשוף הזה הקדמי. קודם כל אני שמה סיכות פה במרכז. אחר כך במחשוף. פה כבר יש לי סנטימטר תפר. שמתי הפוך כדי לנצל פה את הסוף של הבד. יש לי פה סנטימטר תפר ויש לי פה סנטימטר תפר. הנה, סיכות הכל מסביב. אני רוצה גם להאריך את החולצה קצת יותר. אז אני מוסיפה באורך עוד 5 סנטימטר. ככה מעריכים, אני רוצה להעריך את זה בעוד 5 סנטימטר, מודדת 5, 5, 5, מסמנת פה קו, את מאוד נחמד, זה שעבה, כותב מעולה בבדים קיים. אוקיי, אני גוזרת. גם פה בבי אני מוסיפה סנטימטר תפר, כי לא יכולתי קודם בגלל הפיתוח. אמרנו שבכתף יש לנו כבר סנטימטר תפר. בית השכי. וצד. מפה אני הולכת ישר. אוקיי, הקדמי מוכן. עכשיו אני עוברת לגב, שוב בודקת שקיפלתי את הבד שווה, שלא יהיה לי חולצה עקומה. מצוין. וזה הגב. ככה. אני שמה סיכות. סיבוב צוואר אחורי. כתף. בית השכי, צד, לא שמתי לב שלא שמתי סיכות פה, אבל קודם כל שמים סיכות פה במרכז, כדי להיות בטוחים שהבד לא בורח. תשתמשו בנייר פרגמן, אני פשוט בגלל שעשיתי את הפיתוח על הלוח, ועל הלוח יש לנו נייר כזו, אז זה לא הייתה לי ברירה. אבל תמיד תשתמשו בנייר פרגמן, זה הכי טוב לגזירה. גם פה אני מוסיפה 5 סנטימטר.
האורך, כמובן. אוקיי, ואני יכולה לגזור. מתחילים מהסיבוב את השכי. מפה קד ישר. את האורך שאני רוצה. בגלל שהבד קשיח, אז גורמת לי עודף באורך, אז לכן הוצאתי את הסיכות, ובעדינות אני גוזרת. אוקיי, גם את זה מוכן. עכשיו אני גוזרת עם מה שנשאר לי פה, את השתי רצועות. אנחנו תמיד יש לנו נטייה לחסוך, אז לכן לא למהר לגזור. אם יש אפשרות כזאת לחסוך בבד. הרבה פעמים אני רואה תלמידות שלוקחות את הגזרה, שמות אותה באמצע, לא מעניין אותם, ומחתיכת בד שאחר כך אפשר לעשות עוד בגד, עוד פריט, לא נשאר כלום בגלל שהם שמו סתם חתיכה קטנה באמצע והרסו את הבגד. אוקיי. אני מניחה את הרצועות, השתי רצועות פה, כי כמו שאמרנו, אנחנו עושים את הקפוצ'ון כפול 2, במקום להתעסק עם עיבודים או תפרים חיצוניים שאני אישית ממש לא אוהבת. שמה גם לפה סיכות, שהגזרה לא תזוז. הרצועה הזאת היא הרצועה שמחברת ביניהם את השתי חלקים של הקפוצ'ון. אוקיי, גזרנו. עכשיו אני מוציאה את הסיכות, לוקחת את הארבע שכבות של הקפוצ'ון. הנה הארבע שכבות. אוקיי? מוציאה את הסיכות. אני מזכירה לכם שהרצועות הן צריכות לבוא מפה עד לפה, אבל אני מתחילה מכאן, ככה אם יהיה לי עודף אני יכולה לגזור. אני מחליטה מה הצד היפה ומה לא, הלא יפה. שמה יפה על יפה. אני שמה פה סיכה, אבל רק כדי לא להתבלבל, כי כשאנחנו עושים אוברלוק, סיכות רחוקות. אוקיי, אני מתחילה בלתפור את הרצועות בצד אחד.
אחר כך בצד השני אני אחבר את החלק השני של הקפוצ'ון. אני הולכת לאוברלוק ותקף חוזרת. אוקיי, תפרתי צד אחד באוברלוק 4 חוטים. אוקיי? זאת הרצועה. עכשיו מה שאני עושה, לוקחת את את החלק השני. יפה, על יפה. וגם מחבר את הרצועה, מלמעלה, מלמטה עד למעלה. אני שמה סיכה. פה אותו דבר, אתם רואות את התפר, חיברתי כאן את הרצועה, ועכשיו אני לוקחת את השני, יפה על יפה, איפה ששמתי קודם את הפיק, אני מחברת עם סיכה, ותופרת עד למעלה, הבד הזה משאיר המון צבע שחור. דרך אגב, טיפ לבד שמשאיר צבע, לשים במים עם חומץ. זה עוצר את את הצבע. אוקיי, אני הולכת לתפור פה, ושמה, שוב, באוברלוק, 4 חוטים. תפרתי את השתי חלקים של הקפוצ'ון, אחד ושתיים, ואני עוברת לחולצה. שלב ראשון, אני תופרת הכתפיים בצדדים, קדמי עם מגב, מסתכלת מה היפה, זה הצד היפה, ואז אני שמה יפה על יפה, מחברת את הכתפיים גם באוברלוק. שוב, זה בד מאוד גמיש, גזרה פשוטה, אני צריך רק לדאוג שפה יוצא לי ממש שווה בשתי קצוות של הכתף, גם בצד בית השחי למטה, וגם בצד השני, הכל באוברלוק 4 חוטים. מה שאני עושה, אני לוקחת את החלק שבא פה מקדימה, ימינה ושמאלה, והסוף שלו מחברת אותו ב-2, 3, 4 סנטימטר. גם החלק הפנימי של הקפוצ'ון וגם החלק החיצוני. תכף נתפור ותראו איך זה נראה. זה נותן לי אפשרות לתפור הכל מסביב, בלי וגם פה, בלי שיהיו לנו עיבודים. אוקיי, סגרתי פה את הקפוצ'ון, הכל מסביב, כמו שאמרנו, שתי שכבות. עכשיו מתחיל את החלק הקשה. זאת אומרת, לתפור את החלק החיצוני, להביא בצורה יפה, ואחר כך החלק הפנימי
אפשר לעשות לו אוברלוק, כי בכל מקרה הוא לא רואים אותו, ואז הוא יכול להישאר בתפירה ככה, אבל החלק החיצוני צריך להיות ככה. סגרתי פה את המרכז כדי שיותר קל לתפור את זה, כי חלק ממנו צריך לתמוך ב-V. יכול להיות שאני אחר כך אפתח בחזרה חלק ממנו, אבל רק תוך כדי התפירה אני אוכל לדעת. אז אמרנו שאני מתחילה לתפור את החלק החיצוני של הקפוצ'ון עם המחשוף, ככה כל מסביב כולל הגב. שמים פה סיכות, סיכות, סיכות ותופרים. אין צורך באוברלוק כרגע, כי זה לא מקום שאנחנו מותחים ויכול לקרוא, אפשר לעבוד גם במכונת תפירה רגילה. אוקיי, סיימתי את החולצה, את הקפוצ'ון. בעצם עוד אני צריכה לתפור את השרוולי במכפלת, אבל הקפוצ'ון הוא מוכן. איך תפרתי אותו? קודם כל, תפרתי את כל החלק הזה עם השכבה החיצונית. אחר כך, מבפנים, קיפלתי את החלק הפנימית ועשיתי תפר פה מסביב שתפס את החלק הפנימית. זה הקפוצ'ון, הוא יכול ככה ללכת פתוח, אפשר לשים פה משהו שסוגר, איך אתם רוצים, אבל זאת העבודה. אפשר גם לראות מאחורה. עד לא גייצתי, אבל פה יש את השיער וזאת הנפילה. אם הקפוצ'ון נופל ככה זה ייראה, יכול גם ליפול על הכתפיים. אני מקווה שאהבתם ובהצלחה. אם תתפרו כזה דגם, תעלו את התמונות שלכם. ביי.